ילדים צעירים לומדים עם כל הגוף. הם קופצים, מתגלגלים, מריחים, תואמים. כשקוראים ספר עם פעוטות, כדאי להזמין אותם להיות שותפים פעילים לחוויית הקריאה. ללוות את הקריאה במשחקי אצבעות, להוסיף תנועות גוף, הבעות פנים, ניגון קול. אפשר להמחיז יחד את הסיפור עם בובות מארגז הצעצועים. הזמינו את הילדים להצטרף אליכם לקריאה, לחזור על מילים, להשלים חרוזים, להשמיע קולות. ילדים צעירים יכולים גם להחזיק את הספר ביד, להצביע על התמונות ולדפדף. בפעם הבאה שנפתח ספר, לא רק הילדים יהיו פעילים, גם אנחנו, המבוגרים, יכולים להיות. זה מרגיש לכם קצת מוזר, לא טבעי? כמו כל דבר, גם כאן התרגול עוזר, ושמחת הילדים תראה לכם שאתם בדרך הנכונה.